שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון. ולפני שנתחיל, אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, וזהו, זה הכל. בואו נתחיל. שלום לכולם, והיום אנחנו עוברים דירה. אז הבנות הקטנות גדלו בטירוף. אנחנו עדיין לא רוצים להראות לכם את המייק אובר שלהם, כן, פשוט מאוד מאוד יפות. כן, טוב, יאללה. אוקיי, אז הנה אנחנו עולים. רק טק טק. אוקיי, עוד מעט תראו את מאיה. לא, מאי. בעוד 3, 2, 1. טוב! כן, אני גדלתי בטירוף. ועוד שנייה תראו את אחותי הגדולה בשנה. כמובן זאת מאיה. כן, אני מאיה ואת מאי. אני מאי. כן, זה קצת מבלבל. טוב, יאללה. נכון, אנחנו מאוד מאוד יפות. אני סך הכל בת 7. ואני בת 8. אז מה שאתם לא בטוח שאתם יודעים, כאילו לא יודעים, טוב, נספר להם אחר כך. קודם נספר להם משהו שיכול להיות שהם לא יודעים. בעצם מאז שאני הייתי בת 3, אז עברו 4 שנים. ואם תעשו את החישוב, אתם תצליחו לדעת ש12 ועוד 4 שווה 16. נכון, אנחנו אשכרה בנות 16. יואו. רק 4 שנים גרמו לזה שאנחנו בנות 16. כן, אז איזה כיף לכן. ולי גם כיף כי אני בת 8 ואני בת 7. אוקיי, בואו נספר לצופים משהו שהצופים לא יודעים. אז אנחנו באים לבית חדש, אבל אנחנו באים לבית מעוצב. ראיתי את התמונות והן פשוט ממש מתאימות ללוק החדש שלי. וגם זה מאוד מאוד יפה לדעתי. גם לדעתי, וגם לדעתי, וגם לדעתי, וגם לדעתי, וגם לדעתי. טוב, בואו ניכנס לבית ונראה אותו. וכן, לא שזה בית מלון, זה פשוט בית שקנינו, אבל הוא פשוט מעוצב. אז כן, בואו ניכנס. מה? יש פה מעלית. אז זו סך הכל קומת כניסה. אוקיי, אז זאת אומרת שתכלס יש פה רק 2 קומות וזו פשוט קומת כניסה. כן. בואו ותיכנסו אל המעלית כי זו סך הכל קומת כניסה. מה, יש מעלית? ואנחנו בקומת כניסה? אני שונאת קומות כניסה. פשוט תמיד אם יש קומת כניסה בבית 3 קומות, אז יש לנו רק 2 קומות. אבל מה אכפת לך? מה זה? זה קומת כניסה עם מעלית? אני שונאת. אבל מה אכפת לך? גם אני שונאת. אבל אנחנו נסתדר עם זה. טוב. אני שמעתי שזו קומת כניסה, גם אני שונא. טוב, אנחנו הרבה, אבל בואו ניכנס למעלית. יהיה לנו צפוף.
מאוד. וואו, צפוף פה. המעלית מאוד מאוד קטנה. טוב, בואו ניכנס לקומה 2. ייי, חזרנו. אוקיי, אז קודם נחליט חדרים. קודם נסתכל ואחר כך נחליט חדרים. כן. בואו ניכנס ונראה. וואו, ממש אהבתי את החדר הזה, גם את הארון אחי. אולי זה יהיה החדר שלנו. אני אהבתי את כולו חוץ מהארון. הוא קצת לא יפה. גם לדעתי. בחרנו כבר של מי החדר הזה. שלנו. פשוט הבנות יחסית קטנות. אנחנו לא קטנות. טוב, הבנות הם פשוט לא אהבו את הארון. בטח יהיה להם ארון אחר. טוב, בואו נבדוק את המיטות. רגע, למה לא הסברת לצופים למה יש לך את הבובה הזאת? סך הכל אנחנו הקלטנו סרטון שבעצם באנו לבית אחר, לא זה, ובעצם ההקלטה פתאום נפסקה לי וכבר לא הייתה לי את ההקלטה הזאת בטלפון, אז בגלל זה. אז כן. טוב, בעצם הבית הזה הוא פשוט נהרס לנו בגלל שבעצם הוא נהרס לנו בגלל שפשוט מתי שישנו בו פתאום לא יודעת איך שהתעוררנו, לא היה שם כלום חוץ מקירות לבנים ומזרונים. זה היה ממש עצוב, אבל לפחות קנינו את הדירה הזאת. אוקיי, טוב, אני הולכת לבדוק את המיטה. אני לא יודעת מי יהיה למעלה ומי יהיה למטה. אוקיי. רק שתדעי, אני לא אוהבת לישון בגובה, וזו מיטה, והסוג הזה של המיטות אני ממש אוהבת, סרח ונעים, כאילו זאתי שלמטה. אני אוהבת לישון למעלה ואני אוהבת יותר את הסוג הזה. אז כן, אני אשן למעלה ואת תשני למטה. אוקיי, טוב. הולכים. יאללה, בואו נלך. נסגור את המעלית, כי המעלית עדיין הייתה פתוחה. אוקיי. חדר הבא. וואו, זה גדול. אתם חייבים לבוא לראות את זה. אוקיי, בואו. וואו. בואו. למה קוראים לנו? וואו. אומייגאד, איזה חדר מטבח מושלם. יאללה, בואו לחדר הבא. רגע, למה המדיח פתוח? כי זה פתיח שעובד אוטומטי. אני מכירה את המדיחים האלה. גם לנו היה בבית הקודם את המדיח הזה. וגם לפני הקודם. זה פשוט מדיח אוטומטי. שסוגרים אותו אז הוא פועל. כן. אוקיי.
זה החדר של אבא ושלי. טוב, תקראי לאבא. אבא, בוא שנייה. רק אני? אוקיי. וואו, איזה חדר יפה, זה החדר שלנו. אני מאוד אוהב כחול. גם אני מאוד אוהבת כחול וגם ירוק. נכון, גם אני. בואו. וואו, זה החדר שלכם, אני מקנאה בכם. וואו, יש לכם לידכם ממש את הצמחים, וגם אתם יכולים מהחלון להשקיף אל הים. אני מאוד מאוד הייתי רוצה שזה יהיה החדר שלי. זה מאוד יפה פה. תודה. למה הם כל כך מתלהבים? וואו, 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 איזה חדר יפה. אומייגאד. יואו, איזה חדר יפה. וואו, יש לכם חדר מושלם. כן. אוקיי, יאללה. בואו נבוא. רגע, חייב להיות בקומה השלישית סלון ושירותים. כי אם אין, אז בשביל מה הבית הזה? בשביל לגור בו. בואי. הולכים אל המונית. אוקיי. נעמוד. אוקיי. הנה. גם המקום של המעלית נראה מאוד יפה. נכון. טוב, בואו. אוקיי. פותחים את המעלית, כולם להיכנס, כולם. זהו, עכשיו נעלה לקומה השלישית. הנה, עלינו. איזה כיף פה, זה המקום הרוגע שלי. זו מרפסת הכי רגועה שהייתי בחיים שלי. אומרים שלי, וואו, איזו מרפסת יפה ומרגיעה. סליחה. איזה יפה כאן ומרגיע כאן. איזה מרגיע. וואו. טוב, בואו. אני באה עם אבא. סוף סוף סלון. שמעתי את המילה סלון? ליה, בואי. סלון, איזה כיף. אמרו סלון, בואי. מאי, בואי. סליחה, פשוט זה כל כך מרגיע. אוקיי. איזה כיף. יש סלון. אוקיי, החדר הבא חייב להיות מקלחת. או החדר של מאי ומאיה. בואו נראה. רק שתינו. אוקיי, בסדר. וואו, כמה? בואו. אנחנו באות. מעניין איזה חדר. אוקיי, לא מגלים להורים. יאללה. בואו. בטח הם עושים לנו תלול. ובעצם
בעצם אומרים בואו, כמו שהם תמיד אומרים לנו, בואו לשירותים, ופשוט זה בעצם שדר של מאי ומאיה. זה הגיוני. מה? חשבתי שזה תעלול שאתם עושים לנו, שבעצם אתם קוראים לנו כאילו אתם קוראים לנו לשירותים, אבל לא. מה? מה זה קשור? אנחנו תמיד רגועים שאנחנו קוראים לכם. נכון. טוב, רק אנחנו באים הפעם. אבל אתם אמורים לדעת מה זה. זה ברור שזה החדר של מאי ומאיה. כאילו, שלנו. ידענו. יאללה, באים לחדר של מאי ומאיה. תכלס, חדר יפה. יש לכם מרפסת. באמת? אני רוצה לראות. ייי. יש לנו מרפסת. אוקיי, טוב. אז אפשר לסיים כאן את הסרטון? כן, יאללה. מקווה שנהנתם. נתראה בסרטון הבא של נועה. ביוש. אהבתם את הסרטון הזה? אם אהבתם, אז תתנו לו לייק. תודה.